פחות או יותר בשנה האחרונה אנחנו רואים אותם בשעות היום. פשוט נכנסים לנו לגינות, אין להם שעה מסוימת, כל שעה. לפני כן זה היה בלילה, היינו שומעים אותם בפחים, הם היו מנערים את הפחים, מפילים אותם ואוכלים. אנחנו מאוד אוהבים חיות, אבל אנחנו בחרנו לגור בעיר. נכון שהעיר סמוכה לוואדי, אבל זה לא ג'ונגל. אנחנו לא רוצים שהחיות יסתובבו לנו בין הרגליים. החיות האלה מסכנות. ואני לא אגיד לך מי יותר מסכן. ברור שסובלים פה, ברור שילדים מבועתים, ברור שמפחדים. אבל חייבים למצוא פתרון, אי אפשר להרוג אותם, אנחנו לא אוכלים אותם, צריך למצוא לזה פתרון, אני גם לא אוכלת אותם.